שלום לכם, בזמן לא עשיתי מוקפץ, לכן הגיע הזמן. לא תאילנדי, לא סיני, לא יפני, מוקפץ. קוביות של סלמון וקוד. אני מקמח אותם עם קורנפלו. והסיבה היא שגם לקבל מעטפת קריספית, או יותר נכון, שיהיה לי צבע יפה, ולשמור על ה... רכות של הקוביות דג, כי אם אני רוצה לצרוב את הסלמון ולקבל קריספי מלמעלה, אני פשוט מייבש אותו, וזה לא מה שבדיוק אני רוצה לעשות. מרבב אותו בעדינות וניתן לזה לעמוד שהנוזלים יספגו. הרוטב קיקומן, פיש סוס, פיש סוס, שמן סומסום, נחליף אותו כך חדש. נגיעה של בלסמי. אמרתכם, זה מוקפץ, לא שייך לשום מדינה. ולא סוכר, אלא מירין. אני לא מקפיץ ואז מתחיל להוסיף טיבול, נקרא לזה כך, אלא מכין את הטיבול מראש. מדוע? כשאני מתחיל את הצריבה, הקפצה, אני מתחיל עם הדגים, עם ג'ינג'ר, שום, והדגים, יש לי כאן קוביות טופו, הם אמורים לספוג את הטעמים, והפסטה, או היתריות יותר נכון, יתריות ביצים, הם אמורים לספוג את הטעם. ולהפיץ אותו. אם אני אתחיל להוסיף אחרי שהכל מוקפץ, הטעמים לא יהיו בעברית צריכה עגולים. לא רע. עוד קצת מתיקות. בקיצר, איזון טעמים לפי הטעם שלכם. קצת טעם עגול, אננס. מעולה. טופו זה יצור שמוכן לקבל הכל. אם כך, אנחנו נשקה אותו ברוטב, ושאחר כך, כשהוא ייכנס לצריבה, הוא יהיה כבר ספוג טעמים. אחלה. אחרי שהכל מוכן, כל ההקפצה, פשוט מלמעלה, במקום בוטנים אני שם קשיו, נשבור אותם. זהו, ככה. מצוין. סומסום טרי, אני לא קולה אותו, כדי שהעוצמה של הכלייה לא תשפיע על הטעם. עכשיו אני לא רוצה להקפיץ את הווק, מכיוון שאני אתחיל להרוס את המרקם. יש לי פה את הסלמון, קוד, ג'ינג'ר, שום, טופו. זהו. מעיף את זה החוצה, כיוון שהאטריות הן עברו חליטה במים רותחים. כל זה נוציא לכלי. הווק עבר שטיפה הגונה בגלל ההידבקויות, וחבל שהכל יישרף. ההידבקויות האלה תישרפנה ויהיה ניחוח לא נעים. בצל.
גזר תירס גמדי. קצת נשחרר הסוכרים. נוסיף עכשיו את האננס על מנת להמתיק את הבצל. ניתן זה קצת חום. גזר קישור סלרי אמריקאי. קורא לו קרוב חבוט, כי חבטתי בו לשבור את הסיבים, שפשוט יהיה קל יותר להקפיץ, לבשל. נוסיף עוד טיפת שמן על הקירות. פלפלים. לא להרבב יותר מדי, כי אנחנו מבזבזים את החום. הרמונים. לא נוגע. שימתינו. בשום פנים ואופן כמובן לא לשים מכסה, כי ברגע שעשה מכסה אנחנו מתחילים לעדות. לעדות. אני מוסיף עכשיו את הרוטב, ושאחר כך שאני ארבה בזה עם היטריות והדג, לא ירוס יותר מדי בערבוב. יפה. מלמטה בדינות. סומסום. אני לא מרבב יותר. סיום. כוסברה. וקשיו. אני אוסיף עוד כוסברה. אפשר לנשום.
לא, אני אגיד לך, ז'קנה, הבעיה זה לא שהם מדברים, אלא הבעיה שלפעמים מדברים על דברים אישיים וזה וזה, ואחרי זה זה בסרט. ואני לא יכול לשים את הסרט. כוסברה, קשיו. שלא יחסר. סיימנו.